האם המסע ומתן התלמודי ההלכתי הוא לכתחילה או דיעבד? או בדיעבד? כדברי הרמב״ם באגרות, או אפילו אם אפשר לומר גם שזו מטרת הרמב״ם בחיבור משנה תורה, לצמצם את המסע ומתן ההלכתי שהפך לתכלית ולדעת את פסיקת ההלכה, ובכך נהיה פנויים לעסוק בחקר גדולת האל, שזו התכלית העיקרית. קצת שאלה מורכבת. קודם כל, המסע והמתן ההלכתי הוא הכרח כדי לפסוק הלכות חדשות. חשמל אין בתורה, במשנה ובגמרא. אז צריך מסע ומתן הלכתי כדי לברר. וככל שהשאלה החדשה היא רחוקה ממה שיש בידינו, יותר קשה לדמות מילתא למילתא, ויותר מורכב גוף המסע והמתן ההלכתי. יכול להיות שנוסף לך יש ערך עצמי למסע והמתן ההלכתי. למסע ומתן. יש בגמרא הרבה שאלות שברור שהן לא למעשה. בת ים, סירונית, האם החלק דג הוא כשר? אבל זה לא קיים. זה לא קיים. אל תענה לי, זה לא קיים. אני שואל אותך, איך היא תמצא? תענה לי. כלומר, יש ערך עצמי ללימוד. הלימוד הוא לא רק כדי לדעת את ההלכה. וכבר הזהירו את זה, הראשונים. כי אם זה ככה, אל תלמד קודשים, אל תלמד טהרות, יבנה בית המקדש, נראה כבר. זה דבר ראשון. עכשיו, הרמב״ם אומר, כתבתי משנה תורה. אם אתה יודע תורה ומשנה תורה, אתה יודע את כל ההלכות. כמובן, יש ראשונים שחלקו עליו, שיש סגנונות אחרות לפסוק, אבל בכל פנים, זה לא בא ממקום לימוד גמרא. כי הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה אומר, שליש מקרא, שליש משנה, שליש גמרא. אם כן, צריך ללמוד גמרא, ולפי השח זה שליש פרופורציונלי. כלומר, 8 שעות גמרא, שעתיים משנה, שעה חומש או משהו כזה. אלא זה מאפשר להפר. זה מאפשר על ידי שיש משנה תורה, והלכות פסוקות, זמן פנוי ללמוד גמרא. ולהתפלפל בגמרא. לגבי העניין של עבודת השם, זה מוזכר בספר אורות התורה, שהראשונים הם פסקו מהר. הם היו גאונים, הייתה שאלה, מיד ידעו את התשובה, ולא היו זקוקים למסע ולמתן ארוך. ככל שהספרים ארוכים, זה לא אות חוכמה, זה אות חוסר חוכמה של הדורות האחרונים, שצריך להסביר ולהסביר ולהסביר כל דבר 1,000 פעמים. אם אדם הוא ענק, דור הנביאים, פסוק אחד, 2 פסוקים,
הבין את הכל. אבל מה נעשה? אנחנו דורות קטנים, אז אנחנו חייבים הרבה להתפלפל, להתעמק בפסוקים, להתעמק בענייני אמונה, אחרת אנחנו לא מצליחים. הירושלמי הוא קצר לאין ארוך יותר מהבבלי. משל, למה הדבר דומה? במחשכים הושיבני, זו תלמודה של בבל. אדם הולך במחשכים, במנהרה אפלה, הוא יכול ליפול בבור. אז מה הוא עושה? מגשש בקירות, מגשש עם מקל, כל מילימטר לא ליפול בבור. אבל אם יש אור במנהרה והוא הולך ככה, לא, ישר. תמיד בבבלי יש שני דפים, ובראשלמי שתי שורות. האימא בהיריון, סכנת נפשות, להרוג את העובר או להרוג את האימא. חמש מילים. איני יודע מי הורג מי. אבל כדי לדעת, להסיק הלכות מירושלמי, צריך להיות גאון שבגאונים, כי זה כתוב קצר. הבבלי מקשה, מתרץ, מברר, לוקח אותנו ביד. אז ככל שענקים, קיצור, ירידת הדורות, אריכות. התשובות של האחרונים הן מתארכות לעומת אחרוני הראשונים וראשונים וכו'. סיכום. עכשיו גם צריך להיזהר. המסע והמתן התלמודי והמסע והמתן ההלכתי זה לא אותו מסע ומתן. מסע ומתן התלמודי, אתה יכול לזרוק לאוויר העליון כל הסברות שבעולם. הרי זה משובח. עוד סברות, עוד סברות, להרחיב וזה. אבל מסע ומתן הלכתי צריך לפסוק. ואם יש סברה ברורה לא ברורה, סברה ברורה. ואם יש סברה שנמצאת כמה פעמים, פעם אחת, כמה פעמים, עיין, במאמר של הרב קוק בסוף אורות התורה, לגבי ההלכה ברורה, כללי פסיקה. אז אי אפשר לפסוק על פי סברה רחוקה. אבל בלימוד גמרא, אפשר לומר כל סברה שרוצים. ומעשה, רב אברום שפירא, שנתן שיעור בבית, נתן שיעור בבית. היה קצות, לקח את הקצות, פירק אותו לחתיכות על ידי 10 קושות, לא נשאר שום דבר מהקצות. אחרי כמה ימים נתן שיעור בישיבה, בנה את השיעור על הקצות. היה שם תלמיד, שעכשיו הוא תלמיד חכם גדול, הרב יעקב אריאל, שהיה רושם את הכל. הוציא לו את כל הקושיות שלו על הקצות, תירץ את כולם. אמר, אני לא מבין. שם הרב ביטל את הקצות, פה הרב תירץ את הקצות. אמר לו הרב, הרב שפירא, איך שנוח לי. נוח לי, לומדים, מקשים, מתרצים. אבל בלימוד, בפסיקת הלכה, צריך סברות מאוד ברורות, מאוד חזקות. ואי אפשר להמציא דברים וכולו. הרבה יותר קשה. אז יש הבדל בין המסע ומתן התלמודי למסע ומתן ההלכתי. בהתחלה, כשהתפשטה שיטת הפלפול באשכנז, אנשים הגזימו והדביקו אותה על ההלכה. לא, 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 לא. הלכה זה סברות אחרות. זאת אומרת, סברות ברוכות, חזקות, וכו' וכו'. טוב, שאלה הבאה. התחילה תוכנית ליווי רוחנית לחיילים שלמדו בישיבה. האם אני צריך להרגיש מחויב להשתתף, או שהמסבון שלי יכול להיות שקט? זה עניין אישי.
אדם, יש אדם, הוא לומד תורה כל היום, יום וליל, זה עניינו. יש אדם, הוא לומד תורה כל היום, שעה ביום, שעתיים בשבוע, לא יודע כמה, מקדיש לדברים אחרים. איש על מחנהו, ואיש על דגלו. זה עניין אישי, הדבר הזה. מצווה, מפסיקים לימוד תורה כדי לעשות. אבל זה מצווה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים. וגם, שאלה כמה זה הליווי, כמה שעות זה, אולי לא על חשבון לימוד תורה, אולי כשכואב לו הראש הוא לא יכול ללמוד, או כשהוא מחכה לליווי, הוא עושה ליווי. ולפעמים צריך לדעת, בזה שבן אדם עוזר לאחרים, הוא נבנה בקדושה. זו השאלה הידועה. אין לי כוח ללמוד עם שבושים, אין לי כוח ללמוד עם שיעור א', כי אני בשיעור י' א'. הרבה למדתי מחבריי, מרבותיי, עוד יותר מחבריי, יותר מחבר, ועוד יותר מתלמידיי. כי התלמיד מקשה קושיות, ומציק וכו'. אז יכול להיות שהחייל, יש לו שאלות כבדות, על ידי השאלות, אדם, אדרבה, נבנה. לא אמרתי שהוא עושה את זה כדי לבנות, הוא עושה בשביל חסד. אבל מי שעושה חסד, אף פעם לא מפסיד. כלל גדול, אצל בעלי המוסר. ולכן, זה חשבון אישי, או הרבה, או שום דבר, או מעט. האם צריך לומר את תפילת ענינו להורדת הגשמים? מי שמחליט זה הרבנות הראשית בישראל. זה לא כל אחד. אחד אמר, אני יכול באופן פרטי לומר ענינו. אתה יכול לומר מה שאתה רוצה, במיוחד באלוקי נצור. מה הבעיה? לגבי כלל ישראל זה הרבנות הראשית. עכשיו צריך לדעת. זה נכון שאין גשם. אבל מה פירוש אין גשם במשנה ובגמרא? שאין מים לשתות. אין מים להשקות את הצמחים, אז הם מתים. אין מים לבהמות, אז הם מתות. ולאדם, בקושי. זה פירוש, אין מים. פה יש מצב כזה, יש מדינות ודאי יש מצב כזה. לא הרבה. רק מיליארד אנשים, אין להם מים, אין להם שתייה. צריך ללכת ברגל, שעה הלוך, שעה חזור, להביא מים מלוכלכים מהנהר ולהחתיח אותם בבית. כמובן, שולחים את הנשים לסחוב את המים. אבל פה יש מים. יש התפלת מי ים, הכי משוכללת בעולם. ומזה יש לנו המון מים. אחד טלפן אליי. אומר, תראה, אולי צריך לטפל עלינו, כי אין לנו מים, סליחה. אומר לי אשתו, רונית, בבקשה, תפתחי את ההשקעה לגינה. אז באמת, זה בדיחה. ולכן, תפילת עלינו, וקל וחומר צומות, לא להגזים. יש מה לשתות. אבל אנחנו יודעים, חיסרון המים, זה מייבש את הוודיות, מבש את הבליות, אז יש שם רכב וכל מיני בעלי חיים מזיקים, אנחנו יודעים, ודאי. צריך להתפלל, כל יום מתפללים, משהו רוח מוריד הגשם, ומתפללים, תן ברכה על בני האדמה. יש דבר אשכנזים יותר קצר, ספרדים יותר ארוך, מתפללים. אבל תקנה כוללת זה הרבנות הראשית. האם לפי הסבר הרב קוק, בכל ברכה אחד האהו, עדיף לאכול בלי ללמוד תוך כדי, או שזה מדרגה קדושה במסילת ישרים שאוכלים כהנים ואין זה מדרגתם.
קודם כל, ודאי האזינו המדרגה שלנו, כהנים אוכלים ובנים מתקברים. כשהכהנים הם אוכלים, הם אוכלים מתוך דבקות אלוקית וריבונו של עולם. גם דרך האכילה, ואנחנו מודים שזה סוגיה כבדה. אז בספר דרך מצוותיך של האדמו"ר, מה? הצמח צדק, יש לו 100 עמודים להסביר את זה. כי זה מוזר, איך זה לא אוכל, לא אוכל. אוכלים בקדושה עליונה, נשגבה. זה לא אנחנו. עכשיו, מה פירוש בכל דבר הזה? להתרכז. מה שאתה עושה, תעשה טוב. אל תעשה כמה דברים בבת אחת. אחרת לא תעשה שום דבר טוב. אתה נגר, תהיה נגר טוב. אני רוצה ללמוד אחרי הנגרות. אתה רופא, תקדיש זמנך לקרוא מחקרים רפואיים עוד ועוד ועוד, תוכל לעזור. יום אחד הבת שלי, יש לה בעיה. רופא, לא יודעים. פרופסור, לא יודעים. לא היה לה קשה להגיע כי היא מלמדת פסיכולוגיה בבית ספר לאחיות בבית חולים. לא יודעים. אמרתי לה, תברי עם בת דודה שלי, היא רופאה טובה. שאלה, אמרה, אני יודעת מה זה. יש 5 מקרים בעולם. קראתי על זה מחקר. טוק, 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 תוך יומיים נעלם. אז אם אדם הוא רופא, צריך לקרוא מחקרים, כי הרפואה כל הזמן מתחדשת, אפשר להציל אנשים. אז המקצוע שלך, מקצוע שלך. אתה לומד תורה, תלמד תורה. ומה עם להיות קצין בצה"ל? תשאיר גם מצוות לאחרים, לבני אדם. ומה עם להיות מהנדס? תעשה טוב. ומה עם ליווי? זה חלק מלימוד תורה. אדם הוא חותם ללמוד. משרד הדתות, לא יודע מה, צה"ל. ללמוד וללמד, זה הולך יחד. זה דווקא ללמד מלמעלה למטה. גם החברותא וכו'. אז מה שאדם עושה, הוא צריך להתרכז, לעשות טוב. הוא לא עושה 10 דברים בבת אחת, הוא לא עושה שום דבר טוב. אז כשאדם אוכל, הוא צריך לאכול, ולעסוק בדברים אחרים. הרופאים אומרים שאנשים אוכלים מהר מדי. הם לא לועסים. צריך ללעוס. אם לא לועסים, יש בעיות בעיכול, וגם אוכלים יותר מדי. אז צריך ללעוס. פתגם יפני. שתי מאכלך. זאת אומרת, תלעס עד שזה נוזלי. יש אמרו שצריך ללעוס 20 פעם. לא יודע מאיפה המספר, לא משנה. להתרכז. לא בגלל שזה קדוש, אבל זה חייבים לאכול. אז תתרכז באוכל. אז אם באותו הזמן אתה לומד, זה מפריע לך, אז אל תלמד. אבל על פי לרוב, זה לא מפריע. זה דברים רחוקים. אפשר גם לדבר, דברי תורה. אבל כתוב אין מסיחים בסעודה, שמא יקדים קנה לוושת. ואנשים מסיחים בסעודה. בתורה תמימה הוא הביא דרוש מעניין. כי לפני הסוגיה הזאת כתוב שחכם אחד אמר, יעקב אבינו לא מת. לא מת? וכי וסתם ספדו סבתיה וקברו קבריה? אבל אני לומד מפסוק. הוא מקשה לי עובדות. אל תיתן עובדות לבלבל. פסוק. יעקב וזרעו, מה זרעו בחיים, עברו בחיים. הם מבינים. יעקב אבינו לא מת במובן של סגולת האומה הישראלית וכו'. ואחר כך כתוב הם מסירים בסעודה. רואים שאדם מסיח בסעודה והוא לא מקדים קנה לוושת. אבל שם זה היה מיוחד. הפתיע אותו. יעקב אבינו לא מת. נחתם. אז לא להפתיע בן אדם. אבל אם אדם הוא לומד תורה ברוכה, אדרבה. זה לא סותר מה שכתוב. כל שולחן שאין עליו דברי תורה, אפשר, ואומרים לאכול,
אומרים דברי תורה. הקיצור, מה שעושים, עושים טוב. אבל לפעמים אפשר לעשות כמה דברים בבת אחת. שחקן שח, מעולה, הוא משחק ארבע משחקים בבת אחת. עם הגב אליהם, הוא זוכר בראש הכל. הוא אומר, סוס, אי שלוש, בי שווה, הוא מוכשר. רבי עקיבא עגר היה מכתיב ארבע תשובות בבת אחת. כי הוא מדבר מהר. רבי עקיבא אומר, שלום רדים, איך הוא מצליח, אני לא יודע. אבל כדי להצליח לחשוב שני דברים בבת אחת, לא צריך להיות גאון. זה גם אדם פשוט יכול. לנגן שתי מנגינות שונות זה בלתי אפשרי. לנגן עם שתי אצבעות אותה מנגינה, זה אותה מנגינה. לכן, אדם יכול לחשוב שני דברים בבת אחת. הוא יכול לאכול, לאט, ללעוז, ודברי תורה. הוא יכול לחרוש בשדה, חורש טוב, ובאותו זמן מדבר עם אשתו בטלפון. הוא יכול לתת שיעור, ובאותו הזמן לשלוח אס-אמס, סתם דוגמה תיאורטית. זה לא מפריע. זה לא גאונות. מה היה במשפט של אמירם בן אוליאל? ואם הוא חף מפשע, מה אנו יכולים לעשות על מנת לעזור? אני לא יודע מה אנחנו יכולים לעשות. מה אתה יכול לעשות? הפגנה ברחוב? לפי מה שקראתי וקראתי וקראתי, סתם נטפלו בו. כתבתי על זה מאמר אחד או שתיים. אפשר למצוא אותם ברשת. למה נראה שזה לא, שזה מלא סתירות, האשמה, זה לא בסדר. וגם לחצו אותו עד מוות, אז הוא הודע. אבל בית המשפט אמר שזאת הייתה הודעה בלחץ, שלוש פעמים בלחץ, זה לא שווה. אבל הפעם הרביעית, שאמרו זה לא היה לחץ אמיתי, זה לא נראה, נראה שעושים לו עוול. מה אנחנו יכולים לעשות? אני לא יודע. לדבר על זה, דעת הקהל. אפשר למצוא את המאמרים שלי ברשת. קורה שיש עוול. יש אנשים נידונו על רצח בצוהר, בסוף מצאו את הרוצח. ויש אדם שקיבל בצוהר על רצח, ובסוף מצאו את הנרצח. אז יש סברה לומר, סברה, כי אני זהיר של הרצח. מה זה? הרבה עוולות. הרבה פעמים המשטרה הודתה. בגלל הלחץ, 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 האשמנו בן אדם, אני מצטער, אני מתחרט. זה לא היה באמת. לא אמרתי שכל המערכת המשפטית רקובה על פני כל כדור הארץ. לפעמים יש עוולות. במלחמת השחרור דנו למוות קצין שבגד. הוא לא בגד. התברר. אבל בינתיים הרגו אותו. צריך מאוד להיזהר כששופטים. לחקור ודרשת וחקרת, לא למהר. והודעת בעל דין על פי הלכה זה שום דבר. עוד בעל בדין כמעט דין דמי. אבל בחוק, הודעת בעל הדין זה מלכת הראיות. אבל הם מודעים שיש בו בעיה. הם אומרים לו, צריך עוד בדל. בדל של הוכחה, איזה משהו קטן. זה לא רציני, המערכת הזאת. כמה שאלות. האם כאשר תלמיד חכם איש ציבור חשוב, סרח? יש עניין לדבר על זה. על מנת שיזהרו מדבריו,
או שזה סתם התעסקות בדברים לא חשובים. זה דברים חשובים. אם הוא אסור ללמוד תורה. אם הרב לא דומה לאחר שאין צבאות, ללמוד תורה מפיו. אם לא, לא ילמדו. אי אפשר ללמוד. אחרי זה חשוב לומר. אבל, אותה שאלה, עד שאתה מחליט, א', לא כל אחד יכול להחליט. לא על תלמיד חכם ולא אף אחד. אפשר לעשות לו לינץ' ציבורי, תקשורתי, אינטרנטי, בריונות רשת, אי אפשר. כל דבר צריך להוכיח עד תום. אם לא, צריך לסתום את הפה. מי צריך להוכיח? בית דין. בית דין לא דתי. בית משפט. אבל עד אז אסור להפיץ את הדברים. זה מחלה, הדבר הזה. זה מחלה נוראה. יש אנשים הפיצו עליהם דברים באינטרנט שלא היו, התאבדו. יש ילדים שהתאבדו. מה זה? ושם זה נוח. זה בעילום שם, לא יודעים מי, מה, מה. ארור מכה רעהו בסתר. עיין שם, רש"י מביא בחז"ל, לשון הרע, מכה אותו בסתר. לפני כמה ימים כתבתי מאמר, קלפר שטיין. הבנתם? שטיין, אבן. קלפר, התרגום הכי טוב זה מרכלים. אבן המרכלים. במדינת מילוז, שעכשיו היא חלק מצרפת, מילוז, בצרפתית מילוז, מי שהוציא דיבה, קשרו לצוואר שלו אבן, והוליכו אותו ככה בכפר, מקצה לקצה. ככה יעשה לאיש. האבן נמצאת עדיין במוזיאום ההיסטורי של מילוז, ושוקלת 12 קילו. אכזרי? לא. זה סמלי, האבן. כי קודם היו סוקלים, מי שהוציא שם רע. סוקלים. לא בגלל שהם צדיקים, אלא זה יכול להרוס כל החברה. והם מוציאים שם רע על אדם. ואין הוכחות. אין הוכחות, אין הוכחות, אין עשן בלי אש, לכלכו אותו. הוא לא יצליח לעולם להינקות. אז זאת הבעיה. אז הרב הזה, או האיש הזה, או איש ציבור הזה, הוא סרח, חייבים לבדוק. אבל לא לפרסם את זה ברבים. בדלתיים סגורות, בלי עיתונאים, בלי כלום. מה זה נוגע לך? מה הוא עשה? מה? כל יום אנשים שואלים אותי, מה אתה אומר על הרב הזה ועל הרב הזה? מה זה נוגע לי? זה נוגע לך? לא. אתה צריך להתחתן עם ביתו? לא. צריך לשיעורים? לא. אז למה אתה שואל? זה סקרנות חולנית, הדבר הזה. לא להתעסק בזה. לא להתעסק בלכלוך. יש לך זמן פנוי, תלמד חומש רש"י. אחד קראו לו טוביה, עשה עבירה. בא זיגוד לבית הדין, סיפר. אמרו הדיינים, תתפסו את זיגוד, תנו לו מלכות. אמר זיגוד, טוביה חטא וזיגוד מנגיד מקבל מכות. כן, לשון הרע. כי עד אחד זה לא שווה כלום. סתם הוצאת לשון הרע, מלכות. אז צריך מאוד להיזהר, לא להאמין לשום דבר, בלי הוכחות. גם דבר טוב לא להאמין. אבל פה יהיה נזק. אמרו לבחורה שהתחתנתי איתה לפני שהתחתנתי, שאני טייס. אמרתי לה, אני לא טייס. הייתי בחיל אוויר, אבל אני לא טייס. מהנדס בחיל אוויר, לא טייס. למה אמרתם שאני טייס? אני לא טייס. לא רק שהוא טייס, הוא גם ענב. מה רוצים ממני? אבל לפחות זה לא לשון הרע. ופעם
כשגרתי בקשת, אישה הייתה צריכה ללדת דחוף בשבת, הביאו הליקופטר, הביאו אותה. סיפרו. ההליקופטר לא הצליח להמריא. ובדיוק עברתי שם, הוצאתי מברג מן הכיס, עשיתי, והוא המריא. מה זה צריך להיות? א', אני לא מכונאי הליקופטרי. ב', אני לא הולך עם מברג בכיס במיוחד בשבת. הוא ענב. אני לא יודע מאיפה אנשים ממציאים דברים. אבל לפחות אין שום עבירה להיות טייס או מכונאי הליקופטרי. סיפורים, ממציאים. לכן, לא להאמין שום דבר בלי הוכחות. אני מכיר ספר אחד שתלמדו ממנו הוכחות. תלמוד בבלי. תנא אומר משהו, מיד יורים עליו מכל הכיוונים. תוכיח, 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 בכבוד. לא. מי אני הדל? אינני מבין דברי הרב. אולי הרב מוכן להסביר לי למה זה. יורים עליו על כל דבר. רש"י אומר משהו, התוספות יורה עליו. למה? למה אתה כזה? למה אתה לא מכיל? לא. אנחנו ביקורתיים, קל וחומר כשמספרים רע על אנשים. רציתי, האם אני צריך להעיר לאנשים על התנהגותם כדי שישנו דעתם, כמובן, ולא כדי להוציא כעס? מצוות תוכחה. מועיל או לא מועיל? כשם שמצווה לומר דבר נשמע, כך מצווה של לומר דבר שלא נשמע. איך אתה יודע שאתה יודע להוכיח? מסכת ערכים. יוד. ט"ו. תנאים אמרו. האם יש בדור הזה מי שיודע להוכיח? אנחנו התנאים לא יודעים להוכיח. אבל היום כל אחד יודע להוכיח, מטיף מוסר על ימין ועל שמאל. לא, אל תוכיח אחרים. תוכיח את עצמך. כדי להוכיח בן אדם צריך להיות בטוח שזה יועיל, שהוא מעוניין בזה, שאוהבים אותו. כך נהוג מעבר לים הגדול, באמריקה. אדם רוצה להעיר משהו לחברו, הוא שואל אותו, Do you want to talk about it? אתה רוצה לדבר איתי על זה? כן, הוא אומר לא, סליחה. הוא אומר כן, פתח את הדלת. האם מותר לי להעיר להוריי לטובתם, כי אין מי שיעזור להם? זו אותה שאלה. יש מצוות תוכחה מבן לאב. יש גם מצוות תוכחה מתלמיד לרבו. כמובן, לא בדרך חוצפה. ברכות. פרק ראשון. היה אבל וטבל. אסור. לא אמרו לו, אתה עושה ייסורים. הלא לימדתנו רבינו ש... רוצים להבין. תראה את זה, אני אסטניס. אז אדם מוכיח את רבו, אומר, הלא לא לימדתנו, אפילו בשבילי לא לימד. לשון כבוד. אותו דבר לגבי ההורים. אפשר להוכיח את ההורים. אבל כמובן, בתנאי שאנחנו יודעים שזה יועיל. אין מי שיודע להוכיח. אין מי שיכול להוכיח. כדי להוכיח, אדם מוכיח את השני, יש לך כיסם בעין, אז בוא נלך ולכן יש קורה בעין. עד שאתה נטפל בי, תטפל בעצמך. אז איך הוא יכול להוכיח? וגם, כשיודע להוכיח, איך לדבר אל הלב, שהדברים ייכנסו אל הלב. אני תמיד מספר סיפור על הסטודנט. שנגמר לו הכסף, אז הוא שלח מברק לאבא שלו, אבל לא היה לו כסף למברק. אז הוא שלח בקיצור, אבא, כסף. אבא לא יודע לקרוא. שאל שכן מה כתוב בו, אבא, כסף. אם הוא מדבר ככה, הוא לא יקבל כלום. מה חושב שחייב לו?
הוא לא קיבל כלום. אולי המברק לא הגיע, שלח עוד מברק. אבא, כסף. שאל שכן אחר מה כתוב פה. אבא, כסף. אמר אבא, הוא למד. טוב, עד כאן.